שלום חברים, עושים חלק אחרון נראה לי של וויץ' טאוור בטריקי קאסל, שלב 61. יאללה, מכשפונת. You'll destroy the first crystal. Only 2 more crystals and you'll beat the villain forever. Good luck. תני לי את הקוץ. יופי. מלא. ולא בא לי כלום. אוקיי, למה המילה ככה? יש פה קוטים. הולך לשם. מה? לא הבאתי כלום. יש פה באמת קי. אוקיי? אין לי מושג מה המילה הזאת. אוקיי, עברנו. יאללה. אם אני אלך אחורה אז אני מת. אוקיי. אמא. אוקיי, טוב, מה? אם אני אלך למעלה אני מת. מה, צריך לעשות עם האצבע? אוקיי. אם אני הולך לשם. טוב, רגע. תנו לי שנייה. תאמינו לי, אני יכול לטפל בזה. שיט, שכחתי. נו באמת. נו כבר. טוב, אז לא כל כך טיפלתי בזה, אבל אני אלך לחלק השלישי עוד פעם. לחצתי על זה. אני יכול ללחוץ על זה. זה הופך לאפור ואני זז לבד. יאללה, ביי. מה קורה? שיט! יש משהו? אוף! מה? אוקיי, עוד פעם. רגע, יש כאן מפלצת, יאללה. ומה זה עושה? זה הולך אחורה. אני צריך לתפס על זה וזה אוקיי. ידעתי שיש שם טרף. וקפיצה סודית. אוקיי. יאללה. I added villager cities to Minecraft. What? יאללה, walk with your head. ללחוץ על ההד שלי. מה, לשים את הראש שלי בטלפון? אוקיי. טוב, למה זה עוקב אחריי? אבל אני רק רוח תמים. אין לי שום דבר לתת לכם. אוקיי. מה אם אני יכול לעשות אותם פה, להשתנות לרגיל, ואין להם זמן לתפוס אותי. טוב, לא משנה. הייתי חייב רמז, אז hit the red area with the knight, head to push it there, and it's a spot in the middle if you can do. אז לעשות כאילו שאלה יעקבו אחריי עד לאמצע, ליפול לפה, לדחוף את זה עם הראש. וואו. אוקיי, זה עדיין שם. איזה עין יפה. וואו. נסיך. הנה. אוקיי, צריך לעשות את זה לפי הסדר, כי אנחנו צריכים ללכת לשם. זיכרון. אוי לא. אם אני אלך לפה. אוקיי. האם אני אלך לפה? אוקיי. אני צריך ללכת לכל... אוקיי. פה, בהתחלה, בסוף ושם. בהתחלה,
עכשיו כן נסיך, אני נראה לי פה, אני לא כזה זוכר. טוב, שם זה נסיך, שם נסיך, אוקיי. הבנתי. נסיך ונראה לי שם נסיך. רגע, איפה נסיך? נראה לי שם. רגע, חכו. שם. אוקיי. יאללה. וואו, הטלפים. אוקיי. אני תמיד מתרגש לעשות את זה. רגע. יאללה. אומייגאד. אין לי זמן. יש פה למטה משהו. יאללה. ואני לא יכולה לעבור שם, אז אני חייב ללכת בדרך הארוכה. Yeah, baby. זה כיף ליפול ככה. יאללה, קולמן. יאללה. אתם יודעים שאנחנו כמעט בשלב האחרון. You can move. Hold on. מה? איך לעשות hold on? עם האצבע להחזיק אותי? אוקיי. הבנתי. אני צריך... העד שלי צריך להישאר. עליי. אוקיי. רגע, מה? hold. יש לי מגן? אין לי מגן. אוקיי, יאללה. בום. סתם צוחק. זה כדי שהוא אוויר. הבנתי. יאללה, יום אחד. לא. Do you want your child to learn English? לא. וואו. שנייה. שימאל, איזה די קריפי. שווה דף. יאללה. מצחיק. Bye, have a great time. וואו, מקום סודי. חייב להיות מקום סודי. יש פה משהו. היי. אז חזרתי לחיים? שנייה. יאללה. יאללה. אומייגש. אוקיי. אני לא מאמין שהזמן הזה הגיע. אבל אני עומד לשבור עוד אחד. Think before you jump. אחי, think before you jump. אחי, זה חמל. רגע, ככה. אני באמת. לא משנה מה. אני פשוט פעמים עליכם. לא יכול לברוח. יאללה. כל שנייה, מן. אחי, זה קשה נורא. אני כזה גרוע. יאללה. אבל זה אחרי רק גוסט אחד או שני. וואו. אחי, תיזהרו. אחי, זה לא פייר.
אחי, עכשיו זה מלחיץ אותי, כי נראה לי עוד מעט יהיו לי עוד מלכודות, שאני לא יודע מה הם. תן לי! האמת שאני די מהיר. זה די טוב. אוקיי, לא שמתי לב לזה. טוב, זה יותר קל. תפסיק לעקוב אחריי! אומייגה. יש! אני אוהב את המוזיקה הזאת. יאללה! החרב שלי מסתובבת. כאילו יש לי מגן. find its weak point. את מה אני אחתוך? אותו? טוב, אני נתקע פה. היי. מה קורה פה? נו כבר, רמז. אין מושג. טוב, לא עושים רמז. תישאר פה. find its weak point. נוק רגע. weak point. ניסי לעשות את זה קודם. find it. find it's המשולש. yeah. אחי, זה היה החלק האחרון. אני אשחק את זה אולי. אני אחזור למשחק הזה. אחי, זה היה כזה כיף. וואי. יאללה. סיימנו, זה היה החלק האחרון. חלק 13. אחי, תרשמו לערוץ, תעשו לייקים. לכל 13 חלקים שעכשיו צריך לעשות, אבל... כן, תלחצו לפעמון, וביי.